אנחנו נמצאים בעצם בגבעת אבוסלינה, איפה שבעצם בעבר רחוק ישב פה גדוד שלם, עדיין אפשר לראות את המשטחי בטון שלו, שצהל הבין שלשלוט על היישוב היהודי בחברון, זה לא רק על היישוב היהודי בחברון, בעצם כולנו יודעים שמחברון יצא פיגועי תופת לחיפה, באר שבע, ירושלים, לא צריך להסביר, זה צריך לשלוט פה על הכתפיים מבחינה אסטרטגית, אתה רואה פה ממש את רוב העיר חברון, ובעיקר על המקומות שהם איום ממשי על השכונות של היישוב היהודי בחברון. רואים פה בעצם את קריית ארבע, שכונת גבעת האבות, מערת המכפלה, הצירים שיורדים מקריית ארבע למערת המכפלה, ממש רואים את קצת מעל בית השלום, שכונת אברהם אבינו וכיכר גרוס, בית רומנו, הבניין הגדול לבן עם החזית הלבנה, אחרי זה בית שניאורסון ובית הדס הצמודים שם, ושם אנחנו רואים בעצם את תל רומדה ואת המתחם של קבר ישי, רואים את הפה של סקורית לבנה, היא מחברת בין המתחם של תל רומדה וקבר ישי, ובהמשך כבר מערב העיר חברון, זה הגבעות ששולטות בעצם על ציר 35 שיורד את תלחומיה, בית חולים אל עלי ואזור המסובייה של אברהם, שם זה הצירים בכיוון תפוך, הכפר במערב העיר חברון, וגם הצירים שפותחים דרך השלום מכיוון היציאה הדרומית לכיוון באר שבע. עכשיו בעצם אתה... כמה תושבים יש בקריית ארבע? בקריית ארבע אנחנו מדברים על 8,000 ובחברון 1,000, כולל... באלף אני מחשיב כולל את ישיבת שווה חברון, שזה לבד פחות או יותר 200 בחורים. אז בעצם המקום הזה שולט גם צפונה, גם מזרחה, כל הספה, בני נעים ולכפרים יטה וספמוה, גם דרומה וגם מערבה. מקום חשוב מאוד, וזה בעצם רק אחד המקומות שאסטרטגיים וחשובים, והיישוב כולו מחה ובכה ועשה כל שביכולתו כדי להסביר לפני 97, לפני שמח"ט חברון, היום אלוף הפיקוד גדי שמני מסר בטקס מבניין הממשל את האימרה ועבר להר מנוח, ונתנו את המפתחות של הביטחון של תושבי היהודי בחברון, שזה תמיד אנחנו אומרים, זה לא ה-8,000 תושבי חברון, זה ה-300,000 יהודים מכל הארץ והעולם שבאים לבקר פה ומרגישים שייכות וזהות וחיבור לשורשים, וכולנו יודעים שדין חברון לולי החלוציות והמסירות נפש של תושבים פה היה כמו שאר הערים באיו"ש, כי צבא לא היה פה כמו שהוא לא נמצא בטול כרם, בקלקיליה וזה, וראינו איזה פיגועי תופת כמו שדיברנו קודם יצאו מפה לכל הערים ב... 300. השטחים האלו. אין ספק שבזה שצהל ימסור את האחריות הביטחונית לרשות הפלסטינית, הוא לא יוכל, כמה שהוא יעשה הסכמים כאלו אחרים, גם תודעתית, גם מבצעית, לאור הדם היהודי הרב שנשפך פה, לאורך השנים, לאור לקחי העבר שכל הזמן מדברים ללמוד מהם, אנחנו רואים שחטפנו את הפיגועים הכי קשים, ממש, אפילו בסמיכות, לא... לפעמים יש להם איזו אסטרטגיה לעשות שקט מדומה יחסית ולפעול מתחת לפני השטח, ואחרי זה פתאום זה יתפרץ לך. אם באוקטובר 2002 מסרו את חברון בהסכם יהודה תחילה לשפועד עשה, אז חודש אחרי זה, נובמבר 2002, האירוע קשה בציר המתפללים שבו המח"ט נהרג ועוד לוחמי כיתת הכוננות וחיילים, תמיד אנחנו אומרים על האירוע הזה, מעבר לסיפור של המורשת קרב, לזכרם של הגיבורים והביטחוני, אין ספק שחס וחלילה, חס ושלום, הולך מבחינה טכנית מבצעית לשפך דם יהודי במסירת אחריות הביטחונית לעיר, לא רק לתושבי היישוב יהודי בחברון, גם לכל המאות אלפים שבאים לכל השנה וגם לכל עורף ישראל, לדימונה ובאר שבע ותל אביב וירושלים וחיפה ולכל מקום אחר בארץ. אבל אני בהחלט מתכוון לפנות למשרד הביטחון כדי לברר מה הכוונות, ואותי בטח לא צריך לשכנע שכל מסירת שטחים, בטח ובטח בתקופה כזו, שזה בכלל חסר כל תוחלת, כי אף אחד לא חושב גם שיקבלו איזשהו שלום בתמורה למסירת השליטה, אז אני מתנגד לה מכל וכל, ואני אפעל בכנסת כדי
לעצור את זה, אבל קודם כל צריך שהציבור בישראל בכלל ידע ששר הביטחון מנסה להוביל תהליך כזה שיביא לסכנת חיים לאזרחי המדינה. ולכן אני אפנה קודם כל כבר מחר לשר הביטחון לברר מה הכוונות, ובמידה ויש כוונה כזו אני אפעל לכנס את ועדת החוץ והביטחון בדחיפות כדי לדון בהשלכות החמורות של מסירה מחדש של, או הכנסה מחדש של המשטרה הפלסטינית, שכמו שכולנו יודעים חלק מחבריה הם פעילים מוכרים בארגוני הטרור ומעורבים ברצח חפים מפשע. כן, אני גם חושב באמת שמעבר לטירוף ולסכנה הביטחונית שזה יכול ליצור, אני חושב גם כחבר בוועדה לבחירת שופטים, שרק לפני חודש נאמר לנו שאי אפשר אפילו לבחור, גם אם חסרים שופטים, אי אפשר לבחור שופטים בזמן ממשלת מעבר, אני חושב באמת שכל הסחר מחר הפוליטי, ושכל אחד מנסה היום לגנוב איזשהו הישג פוליטי או כותרת, בהחלט מעורר את השאלה האם בכלל מותר לעשות מהלכים כאלו שהם בעלי משמעויות פוליטיות, ואני חושב שהתשובה ברורה שבזמן ממשלת מעבר בוודאי שאסור לעשות צעדים כאלו שעלולים להיות בלתי הפיכים עם נזק ביטחוני חמור ביותר, גם אם שר הביטחון חושב שזה יכול להועיל לו במאבק הפוליטי שלו מול קדימה וציפי לבני על מי הוביל את מחנה השמאל.